היי בנות, ברוכות הבאות לעוד סרטון בערוץ של אלינור ביוטי. אלינור זאת אני, בת 48, מדברת איתכם על אנטי אייג'ינג לא מעט, וגם על קופסאות יופי כי זה בכיף שלי, ועל איפור, ועל צרכנות נבונה והולים של קניות. היום, כמו שרשום בכותרת, אנחנו הולכות לדבר על השיער. מה אני עושה מאלף ועטף? ביקשתם הרבה, שאלתם הרבה, אז אני מתחילה עכשיו. בגיל שלי קרוב ל-50, ואני חושבת שכבר הרבה לפני, אנחנו רואות שיש איזשהו שינוי בשיער. זה לא כמו שהיינו בנות 17 והשיער יכל להגיע עד למותניים והיה מאוד מאוד קל. משהו משתנה, מה שמשתנה קודם כל זה ההורמונים וההתבגרות שלנו, והשיער נעשה יותר פריזי, פחות גמיש, פחות מבריק, פחות גלי, וגם הוא אורך פחות. כמו שאני מדברת איתכם בנושא האנטי אייג'ינג לפנים וכל התהליכים של ההתבגרות ואיך זה משפיע על הפנים שלנו, אותו הדבר גם השיער שלנו, הוא מתבגר יחד איתנו. ובשביל להגיע לאורך נאה בשיער ושהשיער לא יישבר ויישרף וכולי, יש צורך בשגרת אנטי אייג'ינג לשיער. ואני הולכת לעבור איתכם על מה אני משתמשת בכמה שנים האחרונות ומה מאפשר לי להחזיק את השיער שלי יחסית במצב סביר פלוס פלוס לדעתי, במיוחד יחסית למה שהייתי רוב החיים שלי. זאת אומרת, אף פעם לא היה לי שיער ארוך יותר מדי, אז זה שאני מצליחה כיום להחזיק אותו עד לפה, אז אני חושבת שאני כנראה בדרך הנכונה, ואני שמחה לשתף איתכם את המידע הזה. אוקיי, אז אני מתחילה איתכם מהבסיס, מהצביעה. אני חושבת ש איך אנחנו צובעים, איפה אנחנו צובעים, ומה אנחנו עושים, ואיזה חומרים משתמשים בהם, זה אחד הדברים החשובים בבנייה של שיער שאפשר לטפח אותו ולהגיע איתו לתוצאות טובות. אז קודם כל, הצבע שבו אני משתמשת הוא צבע מאוד מאוד עדין, ואני עושה לעצמי בבית, אני יודעת שזה טרחה, אבל אני רוצה להגיד לכם שהשליטה שלכם על החלק הזה היא נורא נורא חשובה. כשאנחנו עושות צבע במספרה, לעתים ממה שאני חוויתי אצל חברות שלי, הייתי איתם, שמעתי מהן סיפורים וכולי, אני לא אומרת שכולם, אבל אני אומרת שלא מעט פעמים קרה שחברה קצת צרפו לו את השיער, השאירו את החימצון יותר מדי זמן, אחר כך כל הקצוות הפכו להיות צרופים כאלה, השיער התקצר לה, או התייבש לה, או נשבר לה מפה וכולי. כל אלה במיוחד שרוצות לעשות בלונד, או לעשות אומברה, ולעשות כל מיני צבעים לקיץ קצת יותר בירים וכולי, זה נורא נורא חשוב שאם אתם עושות את זה, אז באמת אם אתם יכולות לקחת את זה לידכן, תיקחו את זה לידיים שלכן ותעשו את זה בבית. איך? אז קודם כל, יש את מה שנקרא הצבע אינוע, אוקיי? והאינוע זו סדרה מבית לוריאל, והיא סדרה מאוד עדינה לשיער, ואתם רואים, כמו שאתם רואות, השיער שלי במקור הוא שחור. אני צובעת לבלונד כבר שנים, והשיער just fine, אז אתם יכולות לסמוך על זה שהצבע הזה הוא just fine. אני מערבבת הרבה פעמים מספר 10, עם מספר 9.1, שזה קצת פחות וטיפה נותן גוון אפרפר, קצת פחות גוון קטמטם, אוקיי? זה שובר את הצהוב הקטמטמי הזה. ולפעמים אני מערבבת את ה-10 עם 8.1 כדי לתת גוון טיפה עוד יותר כמה שבא לי, ואז עוד פעם, ואז אני עושה רק 10. אני משחקת עם זה וזה לגמרי בסדר, זה גם נותן dimension, זה נותן איזשהו רבדים כאלה לשיער, זה בסדר לצבוע פעם ככה, פעם ככה. אני מערבבת את הצבע עם המפתח שלהם, זה המפתח של אינוע, ומדובר במפתח של 6% בלבד, אני לא מקרבת לשיער שלי 9%, וזה לגמרי מספיק. אם הייתי רוצה להיות בלונדינית, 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 הייתי פשוט לוקחת את המספר 10 ועושה רק אותו, וזה היה יוצא ממש כמעט בלונד, בלונד צהוב לבן כאילו בהיר. אני מערבבת אותו עם נמוכים יותר, אבל עדיין, גם אם אתם רוצות להגיע לבלונד מאוד גבוה, אין צורך לך לשרוף את השיער עם 9%. 6% more than enough, תאמינו לי. מה עושים? איך עושים? לוקחים בקערה, לוקחים 50 גרם מזה ו-50 גרם מזה. איך אתם יודעות מה זה 50 גרם? או 25 גרם, 25 גרם ו-50 גרם מזה. זה יספיק לכם לכל הראש, עד לפה בערך,
איך אנחנו מערבבים את זה? פשוט מערבבים את זה עם מברשת למריחת צבע. איך אנחנו שוקלים את זה? משקל מטבח, פשוט אתם שמות עליו את הקערה שעליה תערבבו את הצבע, פותחות אותו, ומאותו רגע שופכות את החומרים ומודדות את הגרמים. התהליך הזה הוא מאוד פשוט. ברגע שמתרגלים עליו, גם אפשר לעשות אותו בעיניים עצומות, הוא לוקח בדיוק חצי דקה. אנחנו לוקחות את מברשת הצבע ואנחנו מערבבות אותה. בצד השני של המברשת יש חוד כזה. אתם יכולות להכניס ולהזיז את השיער, במקרה הזה, לצד שני, לחפש את השורש ולצבוע. בצורה כזאת, אתם צובעות את השיער, את כל השורשים. למי שמתקשה מאחורה יכולה לעזר בבת, אחות, אמא, שכנה, whatever. אני עושה את זה לבד, אני פשוט מרגישה איפה בערך השורש שלי, פותחת, מורחת, מרגישה, פותחת, מורחת וכו'. ממש פשוט תהליך של רבע שעה כל הסיפור הזה, והצבע עליכן. אחרי שעה אתם שוטפות אותו, שמות את המסכה שלכן וממשיכות בסדר יומכן. אני עושה את זה פעם בשבועיים, אני יודעת, כן, משוגע. אני לא אוהבת שיש לי שורשים לבנים. מי שפעם בשלושה שבועות, מי שפעם בחודש, שלו גם את תהליך הצמיחה שלכם. אם יש לכם עוד שאלות בנושא הצבע, תכתבו לי למטה. כרגע אני מרגישה שחיסיתי את השלב הזה, ואני עוברת לשלב הבא. השלב הבא בשגרת השיער זה החפיפה שלנו. החפיפה שלנו היא חלק מאוד מאוד חשוב. אני מזמן הפסקתי להשתמש בשמפויים פשוטים שנמכרים בסופר פארם וכו', ואני הולכת לכיוון יותר שמפו שאני חושבת שיש בו חומרים טובים. אני התנסיתי בכמה וכמה כאלה, אבל מי שזכה במקום הראשון אצלי זה השמפו הזה. אני אשאיר לכם לינק למטה איפה אפשר לרכוש אותו. החברה נקראת Goldwell Dual Sense, והשמפו הזה ספציפית הוא Scalp Specialist, Deep Cleansing Shampoo לשיער צבוע. מנקה את הקרקפת מצוין מבלי להשאיר את השיער יותר מדי יבש, ולי זה עושה טוב, במיוחד מבחינת זה של שלא תיווצר נשירה. אני מרגישה שכשהקרקפת שלי שומנית והיא לא נקייה, אז זה דווקא מעודד נשירה. אז אני מאוד מאוד מקפידה להשאיר את הקרקפת שלי נקייה. גם אם זה אומר לחפוף פעם ביומיים, במיוחד בקיץ המעביל שלנו, ואם את עושה התעמלות וכו', זה לא להשאיר את השיער ככה שומני ומיוזק, כי זה ממש ממש תורם לנשירה, אוקיי? אז זה לגבי השמפו. מיד אחרי ששתפתי את השמפו, אני שמה מסכה. איזה מסכה אני שמה? אני משתמשת במסכה של קרסטס, במסכה הזאת. מדובר במסכה מהסדרה הירוקה. הסדרה הירוקה נקראת רזיסטנס, כלומר עמידות. היא עוזרת לעמידות של השיער כך שהוא לא יישבר. סדרה מאוד מאוד טובה של קרסטס, ואני מאוד מאוד ממליצה עליה. אני משאירה לכם לינק למטה איך לרכוש את זה, במחיר שהוא בערך שליש מהארץ, משהו כזה, כן, שליש מהארץ, אוקיי? כאילו חבל לכם לשלם 240-250 שקל למסכה, אתם יכולות לשלם פחות. אני משאירה לכם לינק למחיר נורמלי. אחרי ששארתם את המסכה איזה רבע שעה 20 דקות ושתפתם אותה, שמתם את המגבת, מחכות שהשיער יתייבש. מאוד מאוד חשוב לא להתחיל להבריש את השיער, לא עם מסרק ולא עם מברשת, כשהשיער עטוב. זה תורם מאוד מאוד לשבירה שלו ולהרס שלו, ואנחנו מקבלות שיער גמור, אוקיי? אתם מברישות בצורה הכי עדינה רק כשהשיער קרוב ליבש, ורק אחרי ששמתם את הסרום. עכשיו אני עוברת לשלב הסרום. הסרום שאני משתמשת בו זה הסרום מאותה סדרה של המסכה, סרום של קרסטס, אני משאירה לכם לינק למטה, מחיר של שליש. הוא נקרא רזיסטנס סרום תרפיסט, כלומר הוא ממש עושה תרפיה לשיער, דואג לכך שהשערה תראה בריאה יותר, ממש כך. אתם גם יכולות לראות למטה, כשאתם תסתכלו על המוצר בלינק שהשארתי לכם, כתוב שם אירוז'ן, שזה השחיקה, 3-4, כלומר ממש למי שיש שחיקה, פיצול, יובש, השיער נראה פריזי ברמה גבוהה, הסרום הזה מדהים. אני קונה אותו בכמויות. I just don't care, כאילו, זה אחד הפלאי עולם. אני יודעת שיש פה ממש מעט, ואני יודעת שיש לו מחיר, זה כמו גרעינים נגמר, ואתם אומרים, בכל זאת, 70 שקלים, 60 שקלים, מה שזה לא יהיה, למרות שבארץ הוא ל-150, 180, לא יודעת. גם בשליש מחיר אתם אומרות, אוקיי, אני אשמור עליו. לא, אל תשמרו עליו. תשימו אותו כמה שהשיער צריך. אתם תרגישו את זה. זה אחד הדברים החשובים להשקעה בשיער.
בשלב הבא, אני, אחרי ששמתי את זה ונתת עוד לשיער להתייבש, והוא נעשה רך יותר וקל יותר להעביר מסרק איתו, ואני מעבירה מאוד מאוד בעדינות, או מברשת, אני אגיד לכם באיזה מברשת אני ממליצה להשתמש. אני מאוד ממליצה להשתמש במברשת מהסוג הזה. אתם מכירות את האלה, אין להם את העיגולים הקטנים האלה בקצה, ולכן הן פחות שוברות וקורעות את השיער. המברשות מהסוג הזה מאוד מאוד עדינות, יש כאלה שממש מגיעות רק כמברשת לכף היד, ויש כאלה שבסופר פעם את יכולות לקנות עם ידית גם כן, מאוד מאוד, פה יש טונל דאט, מאוד מאוד עדין לשר, ואני גם מעבירה את זה בצורה מאוד מאוד עדינה, בהתחלה פה ולאט לאט עולה למעלה, אני לא מתחילה מלמעלה ותולשת את השיער, ממש ממש בעדינות, אני מתייחס לשיער מאוד בעדינות, ולפעמים בא לי עם מסרק, אז יש מסרק רחב שיניים, שגם כן אני מעבירה אותו בצורה עדינה, משחקת עם השיער עד שאני רואה שפה פתוח, ואז אני עולה למעלה עם הסירוק, אף פעם לא מתחילה מלמעלה ומנסה למתוח אותו. ודרך אגב, גם כשאני מגיעה לספר, כן, ולפעמים אני מגיעה לספר לקיצוץ, ותכף אני אגיע לשלב הזה, אני לא נותנת להם לסרק אותי. הם חופפים לי את השיער, ואני אומרת, תביא את המברשת, אני עובדת, הוא בינתיים עושה את העניינים שלו. כי אין להם הרבה זמן, הם יבואו, ולמרות שהם רוצים להוציא את השיער שלך טוב, ואכפת להם מהשיער שלך, כן? ספר, הוא רוצה שאת תהיה מרוצה ושהשיער לא הרס לך, אבל הם, אין להם זמן, הם מברישים מהר מהר וזה הרס. אפילו פעם אחת הזאת בספר זה הרס. אז אתם לוקחות את המברשת העדינה ומשחקות עם השיער לאט, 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 עד שהשיער מסורק. אף פעם את תתנו שימתחו לכם את השיער ויתלשו אותו. אז השיער שלנו כבר נמצא במצב כמעט יבש, מסורק, וזה השלב שאני מוסיפה את המוצר הזה, המוצר של אוי, אני אשאיר לכם גם כן לינק. זה נקרא Leave-in Conditioner, והוא עושה את השיער מאוד יפה, מאוד מסודר, מאוד מאוד כיפי, וגם שומר עליו ומטפח אותו תוך כדי. מוצר נפלא, לא זול, אני קיבלתי את זה ספציפי בתוך הקופסה של פאב פיטפן האחרונה, ומי שלא יודע במה מדובר יכול לראות וידאוים שלי על פאב פיטפן. אני גם דיברתי לא מעט על המוצר הזה, מאוד מאוד אוהבת אותו, מאוד ממליצה. לגבי הנושא שבין הצביעות, מה שאפשר לעשות זה להשתמש במוצר כזה. זה ספציפית של שוורצקורפ, ומה שאתם עושות, אתם מנערות ומתיזות, למשל, אני קצת פה, זה בבלונד, כן, אז אני מתיזה, וזה צובע לי בבלונד את השורשים, במידה ויש לי שורשים. בואו נראה, אולי פה יש לי קצת משהו. זה ממש בלונד בהיר, כמו שאתם רואות. יש בזה 120 מיליליטר, וזה ספרי לכיסוי מיידי של שורשי השיער, והוא נשטף לאחר החפיפה, והוא מאפשר לכם לעבור את היום, האירוע, כשבאמת לא היה לכם זמן לעשות צביעה בבית. ומה עוד אני יכולה לומר על זה? זה לא הורס את השיער, זה לא פוגע בקרקפת, זה לא יוצר גירוי, לפחות אצלי. אני חושבת שהמוצר הזה הוא די בטוח לשימוש בחוויה שלי. יש אותו כמובן בכמה גוונים, אני קניתי בלונד בהיר, יש בלונד טיפה יותר כהה, יש כמובן אדמדם, חום, חום כהה, שחור וכולי, כל אחת עם גוון השיער שלה. אנחנו ממש מתקרבות לסוף הסרטון ויש לי עוד שני דברים לתת לכם בעניין השיער. דבר אחד שאני רוצה לספר לכם עליו זה הנושא של נשירה ועידוד צמיחה. אני בחודש וחצי האחרון ניסיתי איזשהו מוצר ורציתי ממש לראות, הרי נושא של צמיחת שיער זה נושא איטי, אוקיי? כאילו לא מיד רואים תוצאות של נשירה, לא מיד רואים תוצאות של הפסקת נשירה וצמיחה, זה הכל הכל תהליכים מאוד איטיים. השיער שלנו בערך בחודש הוא צומח סנטימטר, ולכן רציתי לנסות איזשהו מוצר ובאמת לראות שינוי ולהגיד לכם אם אני רואה את השינוי. ואכן, אני רואה צמיחה. מדובר במוצר הזה. זה מוצר של חברת שנקראת Grow Gorgeous. אני קיבלתי אותו בלוק פנטסטיק לפני כמה חודשים. לקח לי זמן עד שהתחלתי לנסות אותו. וקוראים לו Back into the Roots. וזה פשוט סרום. אני אראה לכם. זה הסרום. סרום לבן כזה.
יש לו ריח מנטה מאוד חזק, והמקום שבו אני ניסיתי אותו זה פה בצדעיים, יש לי את הצדעיים של אבא שלי, ותמיד היה לי פה איזשהו מפתח כזה, ועם השנים זה הולך והשיער שם הולך ונעלם באופן טבעי, זה קורה לגברים בצורה הרבה יותר משמעותית ולנשים בצורה הרבה פחות משמעותית, אבל יש שם איזשהו שינוי, ורציתי לראות אם אני שמה את הדבר הזה במשך חודש וחצי רק בצד הזה, אז בואו נראה מה יקרה. ואני רוצה להגיד לכם משהו, צמחו שערות באורך של סנטימטר, קטנות כאלה חמודות באזור הזה. זה נורא נורא קיוטי לראות איך הצמיחה נעשית. אני מקווה שאתם רואות. אתם רואות את הסנטימטר הקטן הזה? It's so cute! כאילו כל השערות הקטנות האלה הן חדשות. זהו, אני אמשיך בתהליך הזה ואני אראה עד כמה זה עוד מתמלא וצומח. זה נורא חמוד, כאילו זה לא מפריע לי יותר מדי, גם כשאני עושה קוקו וכולי, זה לא ממש אכפת לי כאילו אם יש לי את הצדדיים, אני גם רגילה להם מה שהייתי קטנה, תמיד זה היה קצת, אבל אתם רואות שפה לא השתמשתי בחומר, ופה היה יותר שיער, ופה כן השתמשתי בחומר, ופה היה פחות שיער, משום מה בצד שמאל שלי היה פחות שיער, וממש ראיתי את הצמיחה. אז בנות ש... שנייה, אני אסדר את השיער. אז בנות שחוות את הדלות שיער או נשירה ארוכה, וואו, מגניב, כאילו, אני זה טבעי לחלוטין, יש שם שמן מנטול או משהו שככה קצת מרגיש שורף, ככה מאיר את הקרקפת, חומר עדין שלא יגרום לגירויים, שלא יגרום לכל מיני בעיות, ממש ממש מומלץ, אני אשאיר לכם לינק למטה. והטיפ האחרון שעליו אני יכולה להמליץ לכם, לספר את הקצוות בצורה מאוד מאוד מינימליסטית וחכמה, מאוד יעזור לצמיחת השיער. השיטה הזאת למדתי מהספר שלי, קוראים לו רפאל, אני כבר דיברתי כמה פעמים על רפאל, אני חושבת שאתם כבר בטח צפיתם. רפאל הספר שלי הוא באמת פשוט, לא יודעת, מוצלח ביותר, כאילו אין לי מה להגיד, הוא ממש אלוף בקטע הזה. אני ראיתי איך חברה שלי צמיחה שיער פתאום במשך שנה שנתיים, כאילו השיער שלה צמח, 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 ולפני כן תמיד היה לאורך כזה. צמח, צמח, תגיע לטוסיק, תגידי מה קורה, וזה היה לפני 3 שנים משהו כזה. היא אמרה לי, אני מסתפרת אצל מישהו בשם רפאל ברמת השרון. אמרתי לה, אוקיי, אני אלך לשם גם כן, ומאז אני עושה אצלו את החיתוכים הקטנים האלה. הוא יודע לחתוך פום פעם, תסתכלו איך השיער נראה מאחורה, אתם רואות, הוא די ארוך מאחורה, אתם רואות את הקצה שלו? כן. והוא מצליח לשמור לי גם על אורך מאחורה וגם על אורך מקדימה, וגם כשהוא מספר אותי מהר מאוד השיער צומח חזרה, וצומח יפה באופן שהוא לא מפוצל ושרוף ומכוער בקצוות, אלא הנה הקצוות הן יושבות כמו שאני אוהבת, כאילו חוטים חוטים, הדרך שהוא עושה את זה, זה באמת אומנות, זה לקחת את המספריים ולעשות חיתוך בצורה מאוד מאוד עדינה, שומר על אורך השיער, שומר על הבריאות של השיער. אם את עושה את זה כל 3-4 חודשים, את באה אליו לחיתוך הזה, השיער שלך אחרי שנה יהיה ממש יותר ארוך, יותר בריא, פשוט, פשוט שיטה מצוינת. אני אשאיר לכם טלפון של רפאל בתיבת המידע. מי שרוצה לשאול אותי עוד שאלות יכולה לכתוב לי, וגם אשאיר לכם קוד שבו אתם יכולים להשתמש ולקבל 10% הנחה כשאתם מגיעות אליו. הגענו לסופו של הסרטון, אני מקווה שנהניתם, כן, אל תשכחו לתת בלייק, ואם אתן לא רשומות אני מאוד אשמח אם אתם תירשמו ותצטרפו לערוץ שלי, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לקבל את ההודעות על הסרטונים הבאים. אני מקווה שהטיפים שלי באמת יעזרו לכם להגיע למטרות שלכם עם השיער, ויעזרו לכם באמת להבריא שיער במידה ויש איתו איזושהי בעיה. ו-I love you mucho.